וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מתשע עד עשר. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר! ברוכים הנמצאים, שמאל מרכז, שמאל מרכז. שמאל מתון, מה נשמע איתמר? הודו לשם וכיף לכם. הכל בסדר, מתאושש, ולא ראינו אותך מאז הבחירות. עובד קשה, חזרתי למשרד עורכי הדין. כן, הרבה ייצוגים וזה, שומעים אותך בתקשורת, אתה מכיר קצת את התקשורת. קצת, קצת. יודע איך עובדים. קצת, עם השמאלנים האלה. ארז תדמור! מה קורה ארז? בסדר גמור. יצוק. הכל בסדר, רגוע. ימין חזק. ימין חזק, יפה. יהודה שלזינגר, רבותיי. אהלן, שלום. שלום. האיש והכתום. שלום, מה נשמע? ברוך השם. יופי, למה אותי ישיבו ליד השמאלני הקיצוני הזה? ליד השמאלנית הקיצונית, בפינת השמאלני העמוקה והעמוקה, דינה דן, אנחנו נדינוש. דינה. ימין קיצון. אבל אומרים עלייך שאת יותר מדי, בגלל הגנים המזרחים שלך, את יותר מדי מסכימה עם הימין. היא שמאל מזויף, זה לא שמאל אמיתי. קוראים לזה שמאל ציוני, פשוט שכחתם שיש דבר כזה. יש דבר כזה. שכחתם. תקשיבי, תנסי לעמוד פה כשמאל. גם השמאל שכח שיש דבר כזה. תצעקי, זה, בואי, את יודעת, תני לנו פה. אני מכיר שמאלני ציוני אחד, קוראים לו ינון מגל, כל השאר אני לא... תודה רבה חברים, בואו נתחיל ברשותכם את התוכנית, הנה זה בא. למעשה, ברגע שאנחנו נמצאים בבתי הספר, ואין אפשרות לשני מטר מרחק, ולא מקפידים, אנחנו לא ממושמע, לא מקפידים על מסכה כל הזמן, ברור שהדבר הזה יקרה. ולכן, אני לא חושב שיש פתרון אחר מאשר לחזור ללימודים מקוונים מהבית. לא שמאל, לא ימין, לימודים מהבית, זום, רבותיי. אני אגיד לכם משהו, הבן שלי, הבכור, הוא בן 14, אמר לי שבתקופה של הקורונה, הוא למד הרבה יותר כשהוא היה בבית. העמיסו עליהם עבודות ושיעורים בזום. הוא אמר לי, אבא, אני לומד הרבה יותר ממה שלמדתי בבית ספר, ואני עדיין מעדיף להיות בבית. בבקשה, איתמר, תתחיל. שיגעו אותנו, די. היינו בקורונה, לא צריך לחזור, צריך לחזור, צריך לחזור. חזרנו, אז פתאום רגע צריך לצמצם, צריך לצמצם, צמצם, לצמצם. אני לא מסכים איתך, אגב. הילדים שלי משום מה לא למדו יותר בבית, אני לא יודע מה הוא יותר. זה תלוי איזה כיתות אולי, לא יודע. אין לו מושג, הוא אכל את הבלוף הזה, אתה לא רואה. מכיר ילד אחד שלמד יותר בבית? לא, הוא יותר סרטים, הוא יותר כל היום בפלאפון. אני חושב שלא צריך. להקצין, ואפשר, אולי קפסולות, אולי שיטה אחרת, אבל אני די שמח שחזרו ללמוד. אפשר לתת זווית פה על זה? כן. אחת הבעיות הקשות עם הזום היה כמובן שזה לא צמצם פערים, אלא להפך הרחיב אותם. הרבה משפחות אצלנו, זה משפחות בלי מחשבים, בלי יכולת טכנולוגית. אשכרה אין מחשבים בבית. בעצם אין תשתית. את רוצה להגיד שיש משפחות שאין להם מחשבים בבית? תגיד, באיזה ישראל אתה חי? לא, יש מחשב אחד. אבל לפעמים יש שלושה מחשבים. לא תמיד. גם לי אין מחשב. מה, אני מנותק. אני לא מבין. יש הרבה בתים, סליחה, יש הרבה בתים בישראל שמזון זה לא תמיד נמצא. את רוצה להגיד לי שהיה זום לימודים בזום והיו ילדים שלא למדו כי אין להם מחשב. אבל לאיזה ילד אין פלאפון היום? אני אומרת לך שיש בתים בישראל, גם בתים חרדים מאוד עניים, גם בתים עניים גם ככה, שלא נמצא את הדברים הטכנולוגיים האלה, וזה בעיה, והדבר הזה, בדיוק האיש שמדבר על זה, אדון רן ארז, שהמורים בעצמם כבר לא סומכים עליו, זה מה שהוא אומר, אז זה בטח צריך להילקח בערבון מוגבל. יצטרכו למצוא איזשהו פתרון של קפסולות, של קבוצות, 8 עד 12, 12 עד 4, 8 עד 11, 11 עד 2. הצפיפות זאת הבעיה, צריך להוריד את הצפיפות, לחלק את מערכת החינוך לקבוצות, לחשוב טיפה מחוץ לקופסה, גם אם זה אומר שילמדו פחות שעות. אגב, היו פעלותים, אמרו בית הספר שזה עובד, ובשעות שיש פחות תלמידים בכיתה, הם מקבלים יותר יחס מהמורה, ובסופו של דבר זה כאילו הם היו כל היום בכיתה. אני, הדבר שהכי מטריד אותי בסיפור הזה של הגל השני, זה פרופסור יורם לס שחזר עוד פעם לכם. שחזר עוד פעם אל מסכנו. עזוב, זה קוריוז, נו. מדובר בנודניק בלתי נדלה. אבל זה סתם, מביאים אותו בשביל שם מעניין. לא, אבל מביאים אותו למהדורות חדשות בכל תוכניות בדיוק. זאת הבעיה, תביא אותו לארץ נדרת. זה העניין. אנחנו כאילו צוחקים ונחמד לנו וזה, אבל בסוף אתמול הבן אדם ישב, לדעתי, בשלושה פאנלים שונים בערוצים השונים, מביאים אותו, הוא קוריוז. הבעיה אבל, שאתם יודעים, אנשים יושבים בבית, והם לא מבינים את הבדיחה, והם שופט, שופט, שופט. כשאנחנו, החבר'ה האורחים מאחורה, רואים פה, בוא נביא אותו, הוא בדיחה, הוא רייטינג. די, תשחרר אותנו לתקשורת, אין שום אחריות גם מהדבר הזה, כאילו זה רק... הם יודעים לחלק ציונים לכולם, אבל במרחב האישי שלהם, במרחב שלהם, בוא. חוסר אחריות משווע. מה, אתה לא עושה קוריוזים? נו, אז מה אתה אומר, להפסיק עם זה?
בצד שני זה יפחה מסתברא גם. לא, תמשיך להביא אותו. לא, סליחה, הוא כבר גם לשמוע דעה השנייה. אבל אם יש... אנחנו מביאים את דינוש. אבל אם יש... לא, אבל דינוש יפחה מסתברא. הייתי תובע אותו דיבה. הוא שמאלני. הייתי תובע אותו דיבה. שמאלני, הוא מאחי השמאלנים. בוא, נו, זה באמת, הדבר הזה, זה הבעיה באמת, זה הזלזול בבריאות של הציבור. הציבור יושב בבית, רואה את הדבר הזה, מכניסים לו לראש את הלס הזה. כל עוד זה איפכה מסתברא בסדר, אבל הנתונים שהוא מביא הם פשוט לא נכונים. הוא אומר, תסתכלו מה קורה בשוודיה, אתה מסתכל מה קורה בשוודיה, קטסטרופה. תסתכלו, מספיק, הדברים הופרכו כבר, לפני חודשיים, הבאת את הספקולציות שלך, הכל בסדר. אתם מרגישים בידיים בטוחות בענייני הקורונה, עכשיו יולי אדלשטיין שינה הנחיות, עושים בדיקות גם ליאסו. אחרי שראיתי שם את המסיבת עיתונאים הזאת, ששם מי היה, איך היה בר סימן טוב, אומר שם, לא, זה לא משנה, לא, המסכות, משהו כזה, אני... לא, תראו את זה מהקשר, לא באמת. אני קצת... לא נכון, שלזינגר. אני קצת, באמת, נו. קצת חושש, חבר'ה. עוד פעם, התוצאות אצלנו הן תוצאות טובות וצריך להגיד את זה, אבל הטיפול ככללותו, יש הרבה מקום לשיפור. הדבר הזה הוא משהו חדש, לא מוכר. אנחנו נקפיד שלא יהיו הנחיות דרקוניות. שוטרים לא יערכו חיפושים באופן שרירותי. לא תהיה פגיעה בזכות להפגין או בפעילות בתי המשפט. השימוש בהנחיות יוקצב בזמן. בפיקוח פרלמנטרי ראוי ונכון. איתמר, אני מתחיל שוב איתך בגלל שאתה עורך דין, וזה מעניין אותי העניין הזה. בדרך כלל השמאל מדבר על זה. אבל גם עכשיו קולות בימין התחילו להגיד, רבותיי, יש פה הגזמות, מגזימים פה עם העניינים האלה. טירוף הדעת, טירוף הדעת. אתה יודע מה? אני זוכר את הימים שלי דווקא כאוהד כדורגל שצועק, מדינת משטרה, וזה מתחיל להזכיר מדינת משטרה. אז נכון, שמעתי. שזה ירקחו קצת, הדברים הזויים, לפרוץ לבית של אנשים, להיכנס ל... אני לא יודע מה. ירקחו קצת, אבל זה עדיין לא מספיק. מעקבי שבק. מה קורה לנו? אנחנו הפכנו... מה, אבל זאת אומרת, הצילו פה חיי אנשים עם המעקבי שבק. די, עם הנושא הזה. מה זה די? חצי מהחולים הובחנו על ידי... מהאנשים שחלו בקורונה, הובחנו על ידי השבק. ינון יקירי. המטוטלת כאן זזה לצד של איזשהו אח גדול, לצד של אח גדול, לצד של אנשים, לצד של אנשים שמתקשרים אליי ואומרים לי, בואי נה, היינו 10-15 ימים, ופתאום מסתבר שטעו, אבל אף אחד לא חייב לנו דין וחשבון, כי זה השבק. ינון, מנצלים כאן את הנושא הזה של הקורונה, כדי לפגוע בזכויות אזרח. אני אגיד לך למה אתה מגזים, כי קודם כל, הקונטרה שלך, מי שעוד עושה קמפיין מהדבר הזה, זה אושרת קוטלר. אז אם אתה מוצא את עצמך עם אושרת קוטלר באותו צד, אתה בבעיה. דבר שני... מה קרה? לא, עכשיו, יש פה... היא בדרך כלל לא צודקת. אני היום הייתי היום בישיבת סיעת הליכוד. לא, היא אגב בהתחלה אמרה שאין קורונה וכל זה. היא הייתה מהראשונות של פרופסור לס. אני הקשבתי, אי אפשר היה להיכנס גם לישיבת זה. הקשבתם לדברים שאמר ראש הממשלה, והוא דיבר על זה ברצינות ובאחריות. והוא גם דיבר על זה עם השר אוחנה, וברור שלא ייכנסו לאנשים הביתה, ולא יתחילו זה, אנחנו בואו, זה לא הופך להיות איזה מדינת עולם שלישי כזאת. זה קורה, אתה רואה סרטונים מהציבור החרדי, אני ראיתי שלשום איזשהו סרטון שקיבלתי, אתה יודע שלום, אתה פחות אליי. אתה עוד פגוע מהימים של נוער הגבעות, שכאילו, זה לא המצב, זה לא המצב היום. ציבור חרדי, שפונה אליי, לפני כמה ימים ראיתי סרטון, של איזה בחור חרדי יוצא החוצה, שוטר, יאללה, דוח, למה אתה נמצא במקום שאסור לך להיות? מה קרה כאן? מה קרה כאן? אני ממש לא מסכימה איתך, יהודה, זה גם מפליא אותי שאתה אומר את זה, כי בסדר, אז ביבי דיבר על זה באחריות בישיבת הסיעה, so what? כאילו מדובר פה על חדירה אגרסיבית. אין שום שינוי, את יודעת שאין שום שינוי? יש שינוי, מה תקנות? אין כמעט שום שינוי, ממש כלום. אני חושבת שאנחנו בעצם מתירים או פותחים פה פתח שהוא פתח מסוכן. בואו, תיתנו את האפשרות לבקר את זה אולי. תשימו על זה איזה שהם חסמים או ביקורת. אתה לא יכול לאפשר באופן כזה גורף, ואחר כך לבוא ולהגיד, ביבי מדבר על זה באחריות, בחיית אבוק. זה לא עובד ככה, אנחנו מאפשרים לשבק להיכנס לפרטיות שלנו, לקריבי הקרביים שלנו, ובעצם מאבדים זכויות אדם וזכויות אזרח בסיסיות, ככה, כלם פאדי. לא יודעת, אני מודאגת. מתנהל פה קמפיין כבר 10 שנים מצד שמאל, מצד עיתון הארץ, סוגי עיתונות, מטמטמים את הציבור, כאילו 1932 כבר כאן, מאות ואלפי מאמרים תוכנים מהם. אנחנו צריך להיות פיקוח, צריכה להיות בקרה, אבל האמצעי היעיל ביותר כרגע להיאבק במגפה שמרסקת פה את הכלכלה, שעלולה לגבות חיים של אלפי אנשים,
זה האמצעי הזה, צריך לשים עליו בקרה, צריך לשים עליו איזונים, אנחנו מקבלים פה יום אחרי יום, אחרי יום הוכחות מה קורה כשמערכות עם כוח אין עליהם בקרה ואיזונים. האיום האמיתי לדמוקרטיה פה זה לא מהשב"כ, זה ממערכת המשפט, מהפרקליטות, מבית המשפט העליון שרומס פה כל חוק וכל תקנה וכל נורמה. כן, אני מרגיש שזה קצת ויכוחים של משועממים. צריכים לעשות... כאילו אנחנו משועממים, אין לנו במה להתווכח, אתה יודע. צריך לעשות על זה ויכוח ובקרה, אבל המוטיבציה לעשות את זה היא לא להיכנס לאנשים לבתים, להיכנס לאנשים לחיישנים, לשים עליהם מידע. מה עם החיישנים שמכניסים לילדים מתחת לאור? אגב, בעיניי אופציה לא רעה לשים לילדים חיישנים מתחת לאור. לא יודע כל הזמן איפה הם, מפה, גוגל. אתה מבין, אתה שולח את הבייביסיטרים. מה קרה? אני שולח, הבן אדם לא יודע שהילד שלו מערבב אותו. אני לומד בבית עכשיו. לא, בדיוק, הוא לומד כל היום. כל דבר שלילי, כל דבר נגד. אני שולח את המועצה לשלום הילד, למועצה לשלום הילד לבית משפחת מגל. יאללה, הפסקת פרסומות, נחזור אחרי זה. קצת ניכנס לפוליטיקה אחרי זה. מה קורה בטוויטר, דינו, שכבר עצבים? לא, רגוע, בסדר? אטרף בטוויטר. אטרף בטוויטר. טוב, יש לנו עניינים בכנסת היום, בואו נתחיל, נראה מה קרה. אתה, לפי מה שקראנו, אתה שיבשת חקירה, אתה. כראש להב. שנייה, אתה. מה שקראנו. אני קראתי את זה באחד העיתונים. כן. דרך אגב, שמעתי בעצם מי אמר. שנייה, לא, שמענו את אשכנזי, מספר את זה, בחקירות, דרך אגב. אבל יש לקוראי עיתונית, שנייה, לכן אתה יודע את האמת. אתה יודע את האמת. אתה יודע מה עשית. אז אתה לפחות תשתוק. אתה תשתוק. תשתוק כשאתה מדבר על ראש הממשלה, זה סלוגן גאוני. תשתוק כשאתה מדבר. אתה תשתוק. טוב, א', מישהו יודע את האמת לגבי סגלוביץ'? ארז. לא יודע את האמת, אני יודע מה פורסם, לכאורה, כן, ניתן את כל ההגנות. אין לנו לצערנו שקיפות, אין לנו ביקורת אמיתית, אין לנו תקשורת עם תחקירנים אמיתיים. הדיבור הוא שהוא הלך לאשכנזי ערב החקירה. זה יותר מדיבור, יואב יצחק פרסם תמלילים, חלקם מושחרים וכן הלאה, אבל לפי הפרסום של יואב יצחק, לכאורה, תוך כדי שהוא ראש אגף חקירות סגלוביץ', הוא נפגש עם אשכנזי, זה מה אשכנזי אמר את זה בקולו בחקירה, ויואב יצחק פרסם את זה, אלה הדברים שפורסמו לו. שסגלוביץ' הלך לאשכנזי, והתקן אותו על הפרטים של החקירה. אתם קולטים מה אומרים. עכשיו תראו, הדבר הזה עבר פה לסדר היום כאילו כלום, לא נפתחת חקירה. בערוצי המיינסטרים אף אחד לא מדבר על זה, ואז אתה מגיע למצב אחרי כמה שנים שאותו סגלוביץ' מטיף מוסר על שחיתות, הוא מחלק לאנשים ציונים, על תקן לוחם בשחיתות. עכשיו, הפרסום הזה הוא חמור מאוד. אם היינו מדינת חוק עם זונים ובקרה ובלמים ויכולת לפקח על אגף חקירות, היו חוקרים את הדבר הזה. אם הייתה פה תקשורת נורמלית, היא לא הייתה עוזבת אותו על הדבר הזה. לא, אז צודק לחלוטין השר אמסלם. דינה, הלך הפריע משהו אחר. אני, כמובן, אני אגיד את זה ככה. אני אוהבת את דודי אמסלם. אני חושבת שהוא בן אדם ראוי פלוס. הוא בן אדם, כמובן, אני מתביישת להגיד את זה אפילו, בעל תארים. אבל? בן אדם אינטליגנט. הנה, אתה רואה? לא, ויחד עם זה, הוא חוטף. לא, אני הולכת לדבר. הוא תותח, הוא חוטף בגלל השם שלו. בואי, נשים את הדברים על השולחן, הוא תותח. זה לא רק השם, זה גם המבטא ואופן הדיבור. השם והמפלגה. לא, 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 לא. זה השם, המבטא ואופן הדיבור. והמפלגה. אני אגיד את זה חד. אם הוא היה רץ בשמאל. זה ברור, זה ברור. אני מורידה את הכיסויות בפניך על הדיבור. פתוח שלך, וזה שאתה לא מקבס מילים, דודי אמסלם המרוקאי לא בא לו לסגלוביץ' טוב בעיניים, ולא ליאיר לפיד טוב ולכן בעיניים. ולכן הוא מרשה לעצמו להגיד לו, אתה קורא עיתונים. הרבה מהשמאלנים המתנשאים של מדינת ישראל, שאומרים, חלק מחבריי הטובים הם מזרחים, הדבר הזה צריך להיגמר. לדודי אמסלם יש את כל הזכות לבוא ולתת את ה... והתגובה לא צריכה להיות, אתה קורא עיתונים, בושה וחרפה, פשוט בושה. והבן אדם הזה, רואים שהוא מושחת, הסגלוביץ' הזה, אז באמת שישתוק. לצערי, אבל זה לא רק סגלוביץ'. תנו לי לספר לכם משהו, אני אומר, לכאורה, המקור, זה אני, קרה אתמול. אני מרים טלפון ליחידה המעוללת, ל-433, אגב, בטוח שיש שם אנשים טובים ובטוח שיש שם חוקרים הגונים. אבל אני מדבר עם אחד, עודד בן משה. הוא אחראי על החקירות בכל הסיפור הזה של ראש הממשלה. אני אומר לו, אדוני, אני, המשפחה שכרה אותי, אני מבקש לייצג, מבקש להגיע אליה. אומר לי, אדון בן משה, רגע, יש איזה עורך דין, אביחי משהו, בום, דורק לי את הטלפון.
אני לא נתקלתי בדבר כזה, אני מתקשר עוד פעם לאדון בן משה. אני אומר, אדון, ניתה רק לי את הטלפון, בום! עוד פעם תורק לי את הטלפון. אני מתקשר למשלט, זה נקרא, במרכז פיקוח של להב. אני אומר, חבר'ה, אני רוצה לדבר עם ראש להב, מה הולך כאן? אומרים לי, אתה תדבר עם ראש להב? אזרחים לא מדברים עם ראש להב. עורכי דין לא מדברים עם ראש להב. מה הפאנץ' איתמר? הפאנץ' הזה מתחיל באגף החקירות, זה מתחיל אצל הבן משה הזה, אצל החוקרים הקטנים, וממשיך הלאה. זה שיקרון כוח של יחידה, שאתם יודעים מה, לא יודע אם אני צריך לסגור אותה, אבל צריך לעשות שם ניקוי עורבות כללי. אין לי כל כך מה להוסיף מעבר למה שאתם אומרים, חוץ מזה שאני מת על הליהוק הזה של דודי אמסלם לשר המקשר בין הממשלה לכנסת. זה כאילו כל שבוע הולך להיות לנו שואו טיים. חגיגות. ענק. חד וחד. בסוף זה כאילו, עד שיאשרו את דיגיטל וסייבר וכל הדברים הפתטיים שאמורים להיות. לא, בואו, הפיצול של המשרדים זה תמלול לא נורמלי. אבל הסיפור של, אבל לשים אותו שם, זה הולך להיות חגיגה. הצגה הכי טובה. אוקיי. The greatest show. מי צייץ? ראש הממשלה שלנו צייץ, ולכבוד כל הרביעייה, הוא כותב, לפני מספר ימים הגשתי תלונה, איפה המשקפיים שלי? שכחתי בחדר איפור את המשקפיים, השם ישמור. לפני מספר ימים הגשתי תלונה למשטרה על שורה של איומים לרצוח אותי ואת בני משפחתי. היום לצערי נאלצתי להגיש תלונה נוספת נגד אדם שפל שפירט כיצד הוא מתכוון לרצוח אותי ואת משפחתי. וכאן כתוב לכבד את כל הרביעה בעריפת ראש הסיסית שאחרי הגופותיהם הערופות יתקלו במרפסת. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו לפני שאתם מתחילים לדבר, ויכול להיות שאתם תגידו את אותו דבר. בסוף, כשמדובר על ביבי, זה אותו דבר שהביבי חוקרים ולא ביבי לא חוקרים. כשזה מדובר על ביבי, זה לא נורא. אמרו עריפת ראשים על משפחת נתניהו, זה לא נורא, זה עובר. אז לא קרה, שמאלנים לא עושים שום דבר, הם מדינים, הם זה, אז מישהו אמר, אל תתייחסו לזה ברצינות. אבל אם איש ימין היה מדבר על עריפת ראשים בשפה של דאש, אז כולם מתפוצצים, סליחה שאני שחוק, סליחה שאני חוזר על עצמי, אבל זאת האמת. אחוז, אחוז מזה. הוא היה נחקר, חיים שדמי נחקר? נחקר, מה קרה עם זה? כלום. יצא מהחקירה כמנצח, ממשיך להיות סלב. עזבו, זה בלתי מתקבל על הדעת מה שקורה פה. כמו שאתה אומר, כמה אנחנו יכולים לטחון מים על המובן מאליו, רק שהגיע הזמן שנבין את כמה זה אבסורדי מה שהולך פה. נורא פשוט, איתמר ואחר. אגב, אם אני נתניהו, אני הולך להגיש בגץ נגד המשטרה, ואומר, רבותיי, הם חייבים לפעול. לא יכול להיות, הרי אתה זוכר, הנה, את התקופות האלה שהיו בהפגנות, שמישהו אמר חצי משפט, רבע משפט, מעצר, מעצר עד תום ההליכים, תקשורת, מביאים אותו באזיקים, וכאן שום דבר. אבל נתניהו צריך לעשות משהו אופרטיבי, אני לא מבין למה נתניהו לא הולך לבגץ ואומר, רבותיי, תתחילו לאכוף את החוק, יש משטרה. יש משטרה, צודק ב-100%. צודק ב-100%. כל הסיפור טמון בזה שכשמאיימים על ראש הממשלה זה עובר לזה, ושנעל שנזרקת לכיוון שופטת, מקבלים 3 שנים בפנים. שפי פז שדיברה על בית המשפט העליון, הורידו לה פיצויים. הורידו לה פיצויים על זה שהיא... אפשר רגע להיות שמאלנים פה, שאתם מגרדים אחד לשני על בני גנץ אמרו שזה שרק ביקרו אותו, אז ישר יום למחרת יש גם הידיעה הקבועה. קצין הכנסת מגביר את ההבטחת... דינה, את יכולה להיות שמאלנית, אבל לפני זה אני רוצה להגיד לך משהו. מילים יכולות להרוג. אני לא, אתם יודעים את זה, מילים יכולות להרוג. אני מצטט אותך. יחד עם זה מדובר על איש מאוד חזק, ראש ממשלת ישראל, מוקף באחת היחידות אליט הכי גדולות בעולם. היחידה להבטחת אישית. אני רק אומרת, אני לא אומרת אישה, אבל אני אומרת, שהלחץ הגדול לחייו של ראש הממשלה, בואו, תנשמו רגע. בטח אחרי מה שקרה ב-95, אני חושבת שהיחידות האלה... אז פתאום השפה לא כל כך נוראית? אני לא אומרת שזה לא נוראי. פתאום זה בסדר? אני לא מבנתי את הטיעון. אבל הדרמה, אתה יודע, יש נטייה... אתם לימדתם אותנו, אתם! יש נטייה של הרבה אנשים מאוד חזקים במדינת ישראל, בתקופה האחרונה, להשתמש בפרקטיקות של האנשים הכי חלשים, אכלו לי, שתו לי, אחוז שילינג. לא, זה לא, אני אגיד לך למה זה לא נכון, דינה. ואתה שומע את זה מהרבה כיוונים. זה נכון מאוד. אתם מתמקדים בסיפור הימני של העניין. לא סיפור ימני. אני מתמקד בהחלטת בית המשפט העליון. את יודעת משהו? החלת ריבונות על שטחי ארץ ישראל היא מעשה היסטורי. אבל הקמת מדינת טרור פלסטינית בלב ארצנו היא אסון קיומי. אנחנו לא מכירים עדיין את פרטי התוכנית והמפה. האם מדובר על ריבונות או על פלסטין? חבר'ה, זה עסק רציני. אני היום ישבתי עם מנכ"ל מועצת יש"ע, ריקלון ואני עשינו איתו פגישה, והעסק הוא רציני. קודם כל, המפות חונקות איזה 20 יישובים, לא נותנות להם להתפתח. איפה יש את המפות?
מאיפה הם יודעים שזה המפות? מה זאת אומרת? מישהו ראה אותם? זה לא המפות, מישהו ראה את המפות? זה לא המפות, הם מסתובבים, ראיתי אותם גם היום בכנסת, הולכים לימינה והולכים לכל מקום. אז אתה יודע מה המפות? לא. איך אתה יודע שהם לא יודעים מה המפות? כי זה לא המפות. איך אתה יודע? כי זה לא, זה בכסף של נתניהו. אבל הם אמרו בדיוק, הם דיברו על 16, לפי איזה 16 יישובים, אז הם אמרו שזה קצת יותר. לא, הם לקחו מפות של אוסלו, ועליהם מבולים איזשהו משהו כזה. אז אני אומר לך, אוקיי, אז אני אומר לך, קודם כל, ראש הממשלה עוד לא ישב איתם. לא ישב איתם על המפות. אז חכו. סליחה. אז מה אתם קורא עושים? אבל אנחנו עוד חודש אמורה להיות החלת ריבונות. עכשיו אני רוצה לקצר, כי נגמר לנו זמן. אני רוצה לתת לכם לדבר. רבותיי, זה יכול להיות היסטורי לעם היהודי שאנחנו מקדמים על בקעת הירדן, ודאי, אבל בגב ההר מחילים ריבונות, וזה יכול להיות הצהרת בלפור של הפלסטינים. שכל השטח שאתה לא מרחיב של היישובים... אני אגיד לך איך אני רואה. בסוף יש לך פה... הזדמנות לקחת 30% מיהודה ושומרון, אנחנו מקווים, 30% מהשטח, לקבור סופית את הסכנה הקיומית שנקראת סכנת הנסיגה לקווי 67, שזה גבולות אושוויץ, וכאילו, בתיאוריה, להסכים שכשהפלסטינים יהפכו לשוודים, אבל כל, אתה מסכים על שטח שאתה מצהיר זאת תהיה המדינה הפלסטינית, ואסור לך לבנות שם. אינון, אסור לך לבנות שם. אתה לוקח 30% ואומר בוא נריב על 70% אחרי זה. קח את 30%, בואו נריב, כשתהפכו לפינים, כשתהפכו לסדים, נמשיך להגיד... ארז, יקירנו, זה הטעות שלך, ואתה יודע מה, כמי שגדל בקריית ארבע, אתה גם אמור לראות את המציאות בפנים, אתה לא צריך מפות, הם חונקים אותנו, אתה הולך כרגע למסור להם שטח, אתה הולך ואין מחלוקת על זה יהודה. אתה לוקח 30% וזהו. אין מחלוקת על זה יהודה, שהולכים להיות יישובים מבודדים. שאסור לי להרחיב אותם. חוזרים להיות כמו נצרים או משהו כזה. חבר'ה, אתם לא מבינים מה הולך כאן, הולך כאן אסון. אל תספר לי על 30% ואיזה ניצח ואיזה יופי, כי הניצחון הזה יביא את חורבן להתיישבות. חולק לחלוטין, אסור לפסס את ההזדמנות. לא, צריך לבוא ולומר שזה לא רק העניין הזה של המפות. הסיפור הזה שנפתלי בנט מתייצב היום, אם הם היו מקבלים את תיק הבריאות, האם גם היום נפתלי בנט היה עושה מסיבת עיתונאים? צודק, אתה צודק. אם הם היו מקבלים את תיק הבריאות. הוא לא. וזה בדיוק הבעיה, זה גם היה הלוגית שלהם. תגיד לי, אז מה עכשיו אכפת לי מה בנט אמר? מה זה מעניין אותי מה בנט אמר? אתה לא הראית אותו? אז בנט חושב ככה, אני אומר לך את דעתי. סליחה, לא, אבל... סליחה, עם כל הכבוד לבנט, אני לא נפגשתי היום עם בנט, אני נפגשתי עם יגאל דילמוני, כן? מנכ"ל מועצת יש"ע, ואני ראיתי את המפות. עכשיו הם הציגו היום בסיעה לבנט את המפות, וזאת הייתה התגובה של בנט. בוא נעשה את זה מאוד פשוט. קווי 67. אם אי פעם אנחנו נתקרב לנסיגה שמתקרבת לקווי 67, זה איום על קיומה של מדינת ישראל ואיום על קיומו של העם היהודי. יש לנו הזדמנות היסטורית להסיר את האיום הקיומי הכי גדול פיזי על קיומו של העם היהודי, למחוק את הדבר הזה. אחרי זה, זה רוב גב ההר, רוב גב ההר, רוב גב ההר. ארז, רוב גב ההר, רוב גב ההר, תסתכל על המפה. זה הכל פלסטין! אני לא... זה הכל פלסטין! ארז, תתעורר, זה מדינה פלסטינית! זה מדינה פלסטינית! סליחה, סליחה, סליחה. והקטיושות והטילים... שנייה. מה שמדהים בסיפור הזה, איתמר, שאתה ותמר זנדברג מסכימים, אבל רוב רובו של העם, שיושב בין השמאל הציוני לימין המתון, מבין שיש פה הזדמנות היסטורית. להתחיל להסדיר פה את הדברים שאנחנו אמורים להסדיר. מאיזה מחיר? מאיזה מחיר? בחינם. מחיר שנאבד שפי ישראל. וזה כאילו התנהלות קצת, אנחנו, אתם לא... תפספסו הזדמנות לפספס. מי שיפספס את זה יקבל גבולות אושוויץ. הרי אנחנו מכירים את הטענות האלה, שוואה, הנה איזו הזדמנות, ובואו ננצח, ותמיד, תמיד אנחנו אוכלים אותה. תמיד אנחנו אוכלים אותה, אנחנו נותנים להם, אנחנו נותנים להם, מה שאנחנו נקבל. משלם בצ'ק דחוי כתוב על קרח. בטח צ'ק דחוי. אני רואה את זה כל יום בחברה. לא מבינים, לא מבינים מה שאתם. אבל זה בלי קשר לעסקה, זה קורה גם ככה. רבותיי, וזה, אנחנו כן, לא הזכרנו בכלל את כל הטיעונים של השמאל, שתהיה אלימות וכל הדבר הזה. אגב, גם ראש השב"כ יורם כהן אמר לי היום שהוא חושש מאלימות מהדבר הזה. אם זה טוב לישראל, עושים את זה, לא מפחדים. אני לא, אני לא זה, אני מדבר על האינטרסים שלנו. נכון. שלנו, כן? של מדינת ישראל, הריבונית. נכון. שאמורה להתקדם. אבל אולי אפשר, סליחה, אולי אפשר רק את הבקעה, אולי נתחיל. תן לי את הבקעה, תן לי את הבקעה. תן לי את כל הבקעה, אחרי זה נמשיך את הפלסטין. הכל בלי מדינה פלסטין. אתה לא מזיז כרגע כלום. רבותיי, הפסקת פרסומות וחוזרים אחר כך. יש לנו עוד כמה עניינים. רואה את הריאל פוליטיקה, זה כל יום בעיה. אוקיי, רבותיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. ענייני הלאום, האדמה, ארץ ישראל ועם ישראל, אנחנו ממשיכים. כל אדם זכאי לזכות חיים, בין אם הוא יהודי, בין אם הוא ערבי,
בין אם זו אישה, בין אם זו גבר, כשאף מתח טילים, חבר הכנסת ווליד, טעה ווליד, כשאף מתח טילים מרצועת עזה על מדינת ישראל, אין לבוחר, לא ביהודי ובערבי, ולכולם יש להם זכות להתמודד אל מול מתח הירי של טילים, אל מול צרור היריות, אל מול מטען החבלה, אל מול טרור סיכנאות, כולם יש להם את זכות החיים, כולם יהודים, ערבים, כן. טוב, בסדר, בואו נכניס פה את הקונטקסט של הדיון הזה בכנסת, נכנסנו באמצע, יצאנו באמצע, לא, זה חבר הכנסת צביקה האוזר, מסיעת דרך ארץ, הוא מדבר, הדיון היה על איחוד משפחות. יש הוראת שעה כבר 19 שנה שממשיכים את הוראת השעה שלא מאפשרים לפלסטינים לעשות איחוד משפחות ולהכניס לתוך מדינת ישראל לערבים שמתחתנים עם פלסטינים שייכנסו לתוך מדינת ישראל. איחוד משפחות זה מכובס, זה זכות שיבה זוחלת. כן, כן, בואו רק נראה את הציוץ של זהבה גלאון לפני שאנחנו מתחילים. כל פעם מחדש במשך, לא 19, 17 שנים, משנים את התירוץ. חבר'ה, אנחנו לא רואים את הציוץ, תתקנו לנו שם. משנים את התירוץ שיכשיר את השרץ של הערכת הוראת השעה שמונעת איחוד משפחות וקורעת אלפי ילדים מהוריהם. הערכה שהפכה לנורמה קבועה וגזענית שפוגעת בזכויות היסוד לראי המשפחה ושוויון של אזרחים. היא צודקת, זה לא, אנחנו לא חושבים שזה דבר נורא להפריד משפחות, אבל צריך לזכור א', שיש להם אלטרנטיבה, הם לא חייבים לחיות בישראל. ודבר שני, יש לנו ערכים שהם כנראה יותר גבוהים מהדבר הזה, וזה שאנחנו רוצים לשמור על מדינה יהודית, ואנחנו לא רוצים זכות שיבה. בבקשה, ארז. בשני העשורים שקדמו להוראת השעה הזו, קיבלו אזרחות ישראלית כ-150 אלף פלסטינים. זה טענת שיבה, כי אין להם זכות שיבה, זו שיבה זוחלת, זה ניסיון, מאבק מכוון שמטרתו לערער את הרוב היהודי, להפוך את מדינת ישראל שבתוך הקו הירוק, השטח שאנחנו מקווים שגם מכיל עליו ריבונות, למדינה דו-לאומית. זה הסיפור האמיתי, בית המשפט העליון, ארגוני השמאל הקיצוני, זהבה גלאון, לא רוצים שתהיה פה מדינה יהודית. הנגידה של הכנסת יש את הכוח לעשות את זה, יישר כוח גדול. לא, איזה נס יש לנו. איזה נס יש לנו שאנחנו מצליחים לעשות את זה, זה, אתה יודע מה, אני לא מאמין. לא, אבל תראה איך היא עושה את זה, תראה מה מבוקר. כי הם לא מעזים להגיד את הסיבה האמיתית שאנחנו יודעים את הסיבה. הם אומרים, סיבות ביטחון, למנוע פיגועים, כך וכך פלסטינים שקיבלו אזרחות. עשו פיגועים אחרי זה, ולכן זו הוראת שעה ביטחונית. זה חרטה, זאת סיבה אמיתית וסיבה צודקת, לשמור על זהותה היהודית של מדינת ישראל. אני חושבת שלא צריך להיות ראש בקיר. כן, צריך רגע לעשות איזשהו סוג של הפרדה, זה לא אמור להיות שחור ולבן. יש סיפורים, סיפורים קורעי לב, הומנים, אנחנו יהודים, הלב שלנו במקום. אבל אנחנו יהודים והלב שלנו במקום, ויש מקום. במקרים מסוימים, לאפשר את זה. יש לנו מדינה אחת, יש לנו מדינה אחת שהיא כהרף עין יכולה להיעלם. לאפשר את זה אצלך בשכונה, אצלך בשכונה לאפשר את זה? אני לא גזענית. כן, אז בואי תשמעי, גם אני לא גזענית. הוא בן אדם, יהדות היא לא גזענית, איתמר. לא, אין לזה שום קשר לגזענות אבל. אז בואי אני הולך להפגיע אותה. אין לזה שום קשר לגזענות. בואו לי רגע, שנייה. לא, לא, אגב, אומרים לי שההקשר לאוזר, מה שהוא אמר, שהפיגוע של הדולפינרים נעשה על ידי אחד שהיה באיחוד משפחות. אבל בגלל זה אני באה ואני אומרת, זה לא אמור להיות כל כך מוחלט, כן או לא. יש פה שטח אפור, אפשר להגדיר גם כמות מסוימת של מקרים הומניטריים, שאתה כן מאפשר איחוד משפחות, כי אתה לא יכול להיות אפרטהייד. אני רוצה להפגיע אתכם. להפתיע אתכם, אני מוקלט. כן. אני חושב שזה נכון, שזה קורה הלב. אני, באמת, יש לי חמלה, ולכן אני בעד לעשות איחוד משפחות אמיתי. לשלוח את החבר'ה מכאן, ולהעביר אותם לשם. זה בסדר גמור, יהיה איחוד אמיתי, יהיה איחוד רציני, אגב, לא כל הערבים. זה בהחלט אלטרנטיבה. אני לא גזר. אתה צוחק, אתה צוחק. אבל זאת האלטרנטיבה שלהם. זאת האלטרנטיבה שלהם. נכון, התכבדו. זה לא בדיחה בכלל. התכבדו, התכבדו, יעברו לשם. יהיה להם איחוד משפחות, את יודעת מה? סליחה, יושב פה בחבר שלכם בשקט, לא דיבר. אני לא בקיא מספיק בפרטים, אבל היית אמר עם טיעון משכנע. תראו, עזבו, ברמת העובדות, דינה, ברמת העובדות, 150 אלף איש שאחרי זה המשפחות שלהם מתרחבות, זה יוצר לך בסוף איום דמוגרפי על מדינת ישראל. לא, אבל אתה מגדיל. ברגע שאתה פורץ את השכל, תגידי, מה באים לעבוד עלינו? מה אנחנו נולדנו אתמול? באים לעבוד עלינו עם כל הפוליטיקה מפורטת הזה? איפה הם מתאהבים? הרי זה לא שהם למדו ביחד באוניברסיטה והתאהבו. זה מכוון, זה פוליטי, זה שידוכים שמטרתם להקפיץ פלסטינים מעל הגדר ולתת להם אזרחות ישראלית. זה הסיפור. אבל תגדיר, ארז, תגדיר, אתם נופלים. הדיווחים הבוקר בישראל היום על עסקה שאמורה להכניס גם את הסעודים להר הבית לצד הירדנים והטורקים וכל העולם המוסלמי משדרת שבעיני מדינת ישראל להר הבית הוא מטרד.
והוא עול שמנסים לפרוק אותו, והוא לא נכס אל הנטל ועדיף לבלעדיו. וזה מצער, כי הר הבית הוא החלום הדורות היהודי שרק בגללו חזרנו לציון אחרי 2000 שנה. קודם כל יפה, חגי סגל יש לו שני בנים, אחד תותח בתקשורת, אחד תותח בהר הבית, ספרה וסייפה, הכל בסדר, אחד לוחם, אחד ברוח, יפה, אז קודם כל יפה, יישר כוח חגי, אוהבים אותך. עכשיו, ארנון סגל מדבר על זה, על להכניס את הסעודים לעניין של הר הבית, מה מישהו בעניין, מכיר, איתמר, אתה... זה מדהים, לא? זה מדהים. בעניין בזה שאנחנו מזמן איבדנו את השליטה בהר הבית, ואנחנו כמו איזה מטומטמים שיש לו תקלה הכי יפה בעולם והכי טובה בעולם, ואנחנו רק אומרים, בואו תיקחו אותה, הסעודים ייקחו אותה, הירדנים ייקחו אותה, כולם ייקחו אותה, רק לא אנחנו. עם כזה פרייר, אני לא מבין את זה. הרי חזרנו אבל אנחנו לא שם, אני פעם שאלתי את חנן, אני שאלתי את חנן פורת, זכרו לברכה פעם, איך אתה היית מהצנחנים שרצו על הר הבית לכותל? מהר הבית ירדתי לכותל. אז הוא אמר לי, לא היינו במדרגה, היית אמר, זה לא ביבי, זה אנחנו לא במדרגה. זה תירוץ, לא היינו במדרגה, זה התירוץ הכי עלוב שיש. כי לא היינו במדרגה, אז חנן פורת שמאלני. לא, לא שמאלני, אבל זה טעות הכי גדולה. זה באמת סמך יומנו. לטווח ארוך אנחנו צריכים לחתור לריבונות מלאה של ישראל על הר הבית. לשם אנחנו צריכים לחתור, זה היעד. עכשיו, בינתיים, רגע, שנייה, בינתיים, שנייה. בואו נעשה אחד ועוד אחד. לפני כמה ימים הייתה כותרת בישראל היום על כך שהסעודים ומדינות ערב נוספות יכולות לתמוך, מאחורי הקלעים, עשו קולות של כאילו הם מתנגדים, אבל יתמכו בהחלת הריבונות. תעשו אחד ועוד אחד לדיווח הזה, תעשו אחד ועוד אחד לדיווח מפני כמה ימים. מה, מוכרים את הר הבית? אתה ימין פרגמטי. מוכרים את הר הבית? מזיזים את ארדואן, שמים את סעודיה ומקבלים החלת ריבונות. יש לי משהו חשוב להגיד, ובסוף ימחקו את זה. אני מאמינה, מדינה שלמה, ותגידו שאני הזויה. שהר הבית הולך לרדת מהשמיים, הר הביתה. בית המקדש השלישי, מהשמיים, יש מצב, למה לא? על הר הבית. למה לא? אמונה שלמה. יש אמירה כזאת בגמרא, אבל יש רק בעיה אחת. אם ייפול עלינו מהשמיים, זה יכול ליפול עלינו, זה מסוכן. למה אתה לא מסוכן? אתה מזלזל בזה? אני אגיד לך למה. כי הרמב״ם אומר, בהלכות בית הבחירה, מצוות עשה לבנות בית להשם, מספיק תירוצים. אני חסידה. אבל יש על זה ויכוחים. איך אתה עכשיו התחלת? זהו, אז עכשיו הרמב״ם אמר ונגמר ויכוח? יש על זה ויכוחים. נכון, גם על עלייה לארץ ישראל היה ויכוחים. ואלה שדוגלים בלראות ולרדת מהשמיים אמרו, המשיח יבוא ואז נעלה לארץ ישראל. זה לא שם, זה לא האמונה שלנו. כי זה לא מאיתך ישנה, ואנחנו צריכים להיות אנשי אמונה. תלוי בנו. ולהבין שהנקודה הזאת תגיע, כשהיא תגיע, כשהקדוש ברוך הוא... אגב, היה ציור עכשיו של כל הציר הרשע, חמינאי ונסראללה וכל אלה עומדים, כאילו על ירושלים, ציירו אותם. רק מה הקטע? הם עומדים כשבגב שלהם כיפת הזהב. זה דבר מדהים. כל הפוקוס שלהם בכלל הוא לא, הוא לא, כן. הם לא מבינים כן, כן. כמה הם בלופ לא נכון. זה דבר מדהים. מדהים. סליחה על הדיון הזה, אבל... יש לנו דווקא פתרון מצוין לשני העמים. אנחנו רואים את זה כפתרון שהוא יותר טוב ויותר אנושי. מה הפתרון? שתי מדינות, מדינת כל אזרחיה ליד מדינת פלסטין, כאשר מדינת כל אזרחיה הופכת להיות מדינה דמוקרטית ולא מבדילה בין בני האדם, כפשרה היסטורית בין העם הפלסטיני לעם שנוצר פה, לעם היהודי. טוב, זה ממשיך, כי אני אומר לו, אז אתה אומר שמדינת כל אזרחיה, זה לא שתי מדינות לשני עמים, אז הוא אומר, זה לא אמרתי. לפני שראה הוא אמר את זה, הוא אמר, זה לא אמרתי, אני לא אמרתי שתי מדינות לשני עמים. ואז הוא אומר, טוב, זה לא מדינה יהודית, אמרנו לא, אז איך יקראו לישראל? אז הוא אומר, לא, נמצא לה שם אחר. זאת התוכנית, זה הסיפור האמיתי, כל השאר זה פירוטכניקה, אפשר לטמון את הראש בחול מפה עד מחר. החבר'ה האלה אומרים את האמת. הם גזענים, הם שוללים את זכות קיומה של מדינת ישראל, הם מנצלים את הדמוקרטיה הישראלית כדי להחריב אותה מבפנים. יש פה את זהב הגלון ועמותות, ולפעמים בית המשפט העליון, שמשחק את המרוקדת אצל החליל שלהם, שכשנוח להם הם משתמשים בדמוקרטיה ובזכויות אדם, אבל המטרה שלהם זה העלמותה של המדינה היהודית, ואנחנו צריכים לעשות... הוא אומר אבל את האמת שהוא אומר על שתי מדינות, או שבכלל הוא רוצה פה הכל מדינה אחת? ומה זה? האמת זמנית, ואחרי זה יזרקו את היהודים בדרך כלל, תורת השלבים. אבל קצת קשה לי עם זה, כי בכל מקרה יש פה אזרחים ערבים והם שווי זכויות, הם השכנים שלי, אני חיה לידם. אז מה? מה הקשר? רגע, אבל כשאתם הולכים עם הקו הזה שלכם, ואתם הולכים איתו עד הסוף, בסוף נהיה פה הפער האינסופי הזה. אני כן הייתי רוצה לראות מדינה כמו שהיא היום, לא צריך שהיא תשתנה משמעותית, אבל שהיא באמת תהיה מדינה שיש בה אזרחות. דבר אחד קטן.
רגע, יש פה שוויון זכויות במדינה הזאת. יש פה מדינה עם שוויון זכויות. לא ממש, לא ממש. זה לא הסיפור. וגם לא שוויון חובות. ודרך אגב, הרבה מערביי ישראל מדברים גם על שוויון חובות היום. דינה, את מתייפייפת. זה לא הסיפור. האיש הזה התייצב לרעיון כשהוא לובש חולצה לזכר המרמרה. ששם המחבלים ניסו לחסר חיילים. והחולצה הזאת היא שמדינה רואים את כל ארץ ישראל השלמה. כן, נו, בואו. וכתוב פלסטין. אני חושבת שזה יקרה גם בבחירות הבאות. דינה. אתם תראו שתהיה נציגות ערבית שונה. אתם תראו את זה. איזה נציגות? את יודעת מה הבעיה שלך? את יודעת מה הבעיה שלך? שאת עוצמת העיניים. יש הרבה ערבים טובים והכל בסדר. אבל רגע, שנייה. אבל את עוצמת העיניים ואת אוטמת האוזניים. תשמעי טוב טוב לאנשים האלה. אני מקשיבה להם היטב. התנועה הזאת שאנחנו אשמים שהיא בכלל מתמודדת בכנסת ישראל ונבחרת בכנסת ישראל. הוא עובר על החוק אגב, כשהוא לא מכיר במדינה יהודית, הוא עובר על החוק. כל הזמן, ולא אוכף, ובג"ץ לא אוכף את החוק הזה. בג"ץ ואבא שלוש לא יחקרו, הכל בסדר, הוא יש לו חסינות. אנחנו הפריירים שנותנים לטיפוסים האלה להיות בכנסת במקום בכלא. זה הסיפור שלנו. לא, חד משמעית, זה מה שאיתמר אומר, וזה עוד פעם סיפור של בג"ץ. כשהוא פוסל את מיכאל בן-ארי ומכשיר את חנין זועבי, זה הסיפור, נורא פשוט, זה הכל, אין פה מעבר לזה. זה הכל, זה בעיה של משפט. יש פה מערכת משפט שחלקים ממנה הם ממש פרוציונים. ודרך אגב, זה גם בעיה של נתניהו, שהוא כבר 13 שנה יכל לטפל בבג"ץ ולא עשה את זה. יהודה, יש שטויות. מה לא עשה את זה? אין לענות, אל תצעק, אל תתלהם, אל תתנפח. מעולם לא היה, לא רוב ציבורי. ולא רוב פוליטי לטיפול מערכת המשפט. היה אפשר אולי לעשות יותר? מעולם לא היה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אני רוצה לתת חוק דעת. רגע, תן לי לענות, תן לי לענות. אחרי זה תיתן לי לספר סיפורים. נתניהו אולי יכול היה לעשות יותר, אבל מעולם כמה מאמרים וספרים ופאנלים וטלוויזיונים והרצאות ומה שלא היינו עושים, לא היינו מצליחים לשכנע את הציבור שמערכת המשפט פה מוטה, מושחתת, בריונית, אלימה, מוטה חריפות בחריפות שמאלה. מה, לא היינו במדרגה. אלמלא העמידה של נתניהו. הוא רוצה להגיד שלא היינו במדרגה. אלמלא נתניהו היה חושף אותם. ותחשבו איפה היינו לפני 10 שנים, מי הלכה בימין? דן מרידור, מיקי איתן, בני בגין, בוגי יעלון, איתם הייתם יוצאים עם 10 מנדטים של כחול. אני חושב שאתה מקל פה עם נתניהו. אני חושב שאתה מקל פה עם נתניהו. אני חושב שאתה מקל פה עם נתניהו. אני לא מקל. אני רוצה לספר סיפור. 2009 השנה, אני עוזר פרלמנטרי של דוקטור בן-ארי, אומר לי, מיכאל, הצעת חוק ראשונה, מה אתה אומר? אמרתי, אחלה, יש לי משהו, בוא שינוי הוועדה למינוי שופטים. שינוי הוועדה. אני הולך ככה עם הקלסר, הולך ללשכה, לכיוון הלשכה של נתניהו, פוגש שם את אחד האנשים שלו, בטוח, בטוח שהנה הוא ינצל את ההזדמנות. אתה יודע מה הוא עשה? גלגל אותנו מהלשכה שלו. הוא לא יפגע בבית משפט. יפה, אמר. ותראה, הוא אמר, הוא התגאה בזה. גם בנאום בר אילן הוא התגאה. איפה המדינה הפלסטינית? לא קיימת. עכשיו תראה. כשאתה צריך להיאבק באובמה. הוא לא התגאה בנאום בר אילן. הוא נאלץ להגיד. 30 שניות, 30 שניות, כל התמונה אתה מקבל פה. לא יאמן. כשאתה ראש ממשלת ישראל, שצריך לבלום את אובמה בנושא הפלסטיני, ולנהל מאבק נגד הגרעין האיראני, ואין לך, תן לי, תן לי להשלים את הטיעון. ועדה למינוי שופטים. ואין לך רוב לא ציבורי ולא פוליטי לסיפור הזה. רגע, ילד שקד, על מה היא מדברת? שניסתה לקדם כל מיני דברים. אתם לא שומעים את הטיעון המלא. כשאתה יכול לסכן את ממשלת הימין ולהסתכן בעליית ממשלת שמאל יחד עם אובמה, אתה לא נכנס לקרבות שאתה תפסיד בהם ב-100%. אז היום בשלה השעה, ומערכת הבחירות הבאה, נלך לשינוי. היום בשלה השעה ואפשר לעשות את זה. זה 10 שנים זה לא היה. דינה, אנחנו הבאנו אותך פה הערב כנציגת השמאל לשאול אותך אם את נהנית, אם את נהנית כשאת רואה את הדברים האלה. קודם כל, אני בן אדם לא ממלכתי, אז אני תמיד... וארצות הברית זה אחד המקומות שהכי קשה להיות בהם אדם שחור, וזה ידוע. ויחד עם זה, להגיע למצב הזה, קיצוני בעיניי... אגב, ומי שהכי תוקף את זה, זה המנהיגים של הקהילות השחורות. אני כן רוצה רגע לעשות השלכה למאבק של האתיופים הצעירים בישראל לפני כמה חודשים. ששם באמת יצא הרבה זעם, ואני ישבתי איתכם באולפנים, ואתם תקפתם תאים עם אמא שלהם, ואני חושבת שצריך בתוך הסיפור הזה להבין שיש הרבה זעם שמצטבר. עכשיו, אני יודעת שקשה לכם לשמוע את זה. בגלל שהזעם הופכים לילד? שנייה. עושים, מאיזה... כן. מה פתאום? כן, לפעמים זה מגיע לנקודות האלה. הנה, זה השמאל. אתה יודע מה? כי מה הבעיה? לא, זה פשוט לא יאמן. שקע אותי. אתם תחיו במדינה. פתאום אני רוצה סבבה?
אתם תחיו במדינה. כי זה אתיופים, אז אלימות זה סבבה. שבאתם ביום יום, תורסים את הילדים האלה, וזה הילדים הכי טובים שיש במדינה. יהודי לא ירים יד על יהודי. זה הכל. שלא יהרגו ילדים אתיופים. ולא יעשו, אין לזה שום הצדקה. שלא יהרגו ילד יהודי אתיופי ממוצא אתיופי בגלל שהוא שחור. מישהו הרג אותו בגלל שהוא אתיופי? ובגלל שיש פופיליזציה, אני אכפיש את המשטרה. לא נכון. לא יאמן איתכם. זה ממש לא נכון. רגע אחד, אתם באנטי מוחלט ומבינים שמערכת המשפט מסואבת, והיא מסואבת, ושהיא קשה, היא קשה, הרבה יותר קשה. אבל אנחנו דמוקרטים, אנחנו ליברלים ואנחנו דמוקרטים. אני לא אצא. למען השם, הגזר האלימות הזה שלכם. אני רוצה להגיד את זה, ככה, אני רוצה להגיד את זה. רגע אחד אתם מתלוננים על מערכת משפט מסואבת ורעה. נכון. ומי שיודע לראות אותה מלמטה עינון, רואה כמה היא מסואבת ורעה, וכמה שופטי ישראל בקומבינות, וזה זוועה. וברגע השני אתם לא מבינים למה אנשים מתפוצצים פה. דינה, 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 תשמעי משהו. קודם כל, את צודקת. וכן, לפעמים באלימות, ואתה לא יכול לתת ילסי. רגע, את צודקת שעושים עוול לאתיופים. אני נתתי הרצאות באיזושהי שכונה של אתיופים על זכויות אזרח. יום רגע יומי. שנייה, רגע שנייה. ושמעתי את הסיפורים שלהם על התנכלות משטרתית. נכון. ואת צודקת. תודה. מצד שני, בואי נגיד את האמת, מצד השני. לא הם עשו את המומות האלה, אלא יש כל מיני ארגונים, כמו בארצות הברית אגב, שהם מלבים תייצרים, והם אלה שפועלים באלימות, והם אלה שאומרים להם לך, מנצלים אותם. ומכניסים להם תפיסות עולם ואידיאולוגיות כאלה. אבל תמיד זה היה ככה. אנרכיסטיות. ואת יודעת מה? פרייר נתניהו שלא מוציא את אנטיפה שקרים. עכשיו, את עושה, מה פתאום? כל הפנתרים זה היה שמאל, זה אנשים שהלכו לשמאל ובגלל זה לא עבד. כל התיאוריות האלה של השמאל, הם בשמאל. צ'רלי היום מתפקח. צ'רלי היום מתפקח. לא, זה לא, זה יהודים, ויהודים לא מתנהגים ככה אחד כלפי השני. יהודים לא מתנהגים ככה. אז יהודים גם לא, משטרה יהודית לא הורגת ילדים יהודים. לא הרגו אותו בגלל שהוא אתיופי. זה לא נכון. תגידי לי, איזה הכפשה זאת? אי אפשר להיות צבוע. אתה לא יכול אני מצד צבוע, אחד. כן, אני צבוע, אני נלחם. אתה לא יכול זה, מצד אחד. אני, לי את אומרת? אני אומרת, התפיסה הזאת שמצד אחד, אתה מבין שהמערכת מסואבת. אבל אפשר גם להגיד שהטענות מוצדקות בחלק מהמקרים שלי... ולהתנגד לאלימות. אין לי בעיה. אפשר לפתור את הדברים. מה זה להתנגד לאלימות? אגב, בקהילה של עולי אתיופיה, כולם מתנגדים לאלימות, זה מיעוט קיצוני. כשיש לפעמים פיגועים ובלגן בגברות, אז אתה מבין שיש לפעמים אלימות, וגם שם יש לפעמים אלימות. אבל שם היו גורל ופגעו לרצוח אנשים, וזה היה הבעיה. אוקיי, יאללה, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, נמשיך ברשותכם. רבותיי וחברי הכנסת, אני מעריך את מפקד גלי צה"ל, שמעון אלקבץ, ויש לי אליו מסר. בדמוקרטיה אין מקום לשופרות דיקטטורה בתחנות רדיו לגיטימיות, ולהגיד בכתבת עיתון שיש רסרים שמבקשים להגיע לתחנה ולפגוש רק אותו, זה סטריאוטיפי, זה מקטין. וראוי שהדברים לא היו נאמרים. מקומו של השופר ברדוגו בערוץ שופרות מכובד, כמו ליכוד טבעי בפייסבוק. מה קרה לישראל ביתנו? מה זה הדבר הזה? שמאלנים. שלא אמורה להיות ימין לשמאל, הדבר קורצים הזה? קורצים לשמאל. מה זה? אתה מבין מה קורה זה? כאן? במשך כל כך הרבה שנים הם מפעילים את השופרות הכי גדולים. השמאלנים האלה זה הכל שופר אחד גדול. גלי צהל, אתה זוכר את התקופה? הסכימו לראיין אותי? מישהו המעלה אותי לשירות איתו חרם. אני זוכר שאסור היה לראיין אותך. חרם, אני זוכר את זה. חרם. אבל פתאום כאשר יש... עיתונאים, ויש כל מיני אנשים עם דעות קצת שונות. לא, אבל מה שעושים לברדוגו זה יוצא דופן. באמת. ותסלח לי שאני אומר את זה, זה קשור גם לזה שהוא מזרחי, ואיך שהוא מתבטא, והשפה שלו, ואיך שהוא נראה. ואני רואה גם בטוויטר מה שעושים לו. זה לינץ' יותר ממה שעוברים בדרך כלל. הם לא היו עושים את זה אם היו קוראים לו סגלוביץ', לצורך העניין. שהיה מדבר רהוט ויפה. בטח, ומדבר אקדמי... אחד מהעיתונאים, רגע, אחד מהעיתונים היותר מוערכים בישראל, בעיני עיתונאי מאוד ישר. הוא עושה אחלה רדיו. כן, אז הוא עושה רדיו מעניין, נכון, הוא מדבר, אתה יודע, יש לו אג'נדה מאוד ברורה. הוא מעניין. כמו כל העיתונאים בישראל. אלא תראי, תקפיץ שם, תראי, תקפיץ של התוכנית הזאת. חבל על הזמן, כולם מקשיבים לו. אין איש תקשורת ימני שלא חוטף את זה. לא ככה. לא מתמודדים, נכון, רגע, אבל שנייה. לא, השיטה של השמאל היא מאוד פשוטה. לא מתמודדים עניינית. הכל אישי, הכל הכפשות, הכל לפגוע בלגיטימיות שלך, כדי שאנשים לא יקשיבו לתוכן של מה שאתה אומר. למה הם עושים את זה? כי הם חלשים. כשהטיעון שלך חלש, אתה הולך לאישי. הם חלשים, זה נכון, הם חלשים. מה שהכי בולט בסיפור.
טוב, אני לא אשלים את מה שהתחלתי להגיד קודם, אבל אני כן רוצה לאחד את ה-20 וכמה שניות האלה בשביל להזכיר לכם שם אחד, קוראים לו ינקי רוזנברג, ילד חרדי אוטיסט שנקלע לאיזושהי הפגנה, ולהפגנת חרדים, וחטף שם מכות ודימי מהאף והכל. אתם יודעים מה קרה עם חקירת המשטרה? שום דבר. גורניש. שום דבר. סגרו שם את התיק. אני לא עושה את ההשוואה אל אותו בחור ערבי מסכן שחטף מכות, אבל יש משהו ב... התעלמות של התקשורת הישראלית ממקרה כמו ינקי רוזן. לב שהייתי צריך להגיע לבית משפט המחוזי, לערעור שהמדינה הגישה, שימו לב, על כך שאוריאן בן אוליאל, שהייתה ילדה בת 14 וחצי לפני כ-10 שנים, זכתה בפיצוי של 17,000 שקלים. למה? היא הפגינה. במקום להביא אותה לשופט כפי שהם חייבים, ערב יום השבת, שלחו אותה לבית מעצר, היא ישבה שם עם נורקומניות וכל מיני כאלה, נעצרה, בית המשפט פיצה אותה, ואני שמח שבית המשפט המחוזי אמר להם, אז מה הם קוראים לאוריאן בן אוליאל? מגיע לפיצוי ושילמו לה. טוב, דיברנו קודם על הקורונה ובתי ספר וכולי. אנחנו נמצאים ממש זמן קצר לפני החופש הגדול. חושבת שמערכת החינוך צריך רגע להתאפס. הרבה בתי ספר נסגרים. יכול להיות שצריך לשמר את הגילאים הנמוכים עד כיתה ו' שישבו, באמת יגיעו לבתי הספר. וכל מי שמעל כיתה ו' אולי צריך לצאת כבר לחופש הגדול. אחרת אנחנו באמת הולכים להגיע לגל שני קצת יותר מהר, וכדאי לקחת את זה לשיקול דעת. אוקיי, ארז, כן. אז מצלמה להסתכל, פה. למצלמה, כן. כן. טוב, אני מתקשה להכריע מה יותר חמור, האם מדובר בפסק דינו של שופט בית המשפט השלום בתל אביב, יאיר דלוגין, שקבע ששפי פז זכאית לפיצויים מופחתים על פגיעה בשמה הטוב, כי היא עזה לבקר את מערכת המשפט, למעשה נתן לה כנס על כך שביקרה את מערכת המשפט, או שמה מדובר בפרקליט המדינה לשעבר משה לדור, שאמר בסרטון, בדיון ציבורי שהתפרסם בשבוע שעבר, שטוב מאוד שליועץ המשפטי בישראל יש סמכויות חריגות, שכן ישראל היא קונגלומרט של עליות שונות, ומישהו צריך להבטיח איכשהו שנהיה דומים למשהו. בקיצור, אדם הכחול בבית המשפט שלום בתל אביב, אדם הכחול בפרקליטות המדינה, ומתחת כל האנשים הפשוטים, הרגילים, שמישהו צריך... רבותיי, תודה שהייתם איתנו, אנחנו הפטריוטים מ9 עד 10, והשעה 10, מיד. איתמר בן גביר, ארז תדבור, יוטה שלזינגר ודינה דיין, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה לכם שם בבית גם כן, אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 9 בעזרת השם, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, להתראות.